אז מה קורה חברים? כאן פורלה פישי, ואנחנו בסרטון חדש שבו אנחנו הולכים לשחק רנקד באטל רויאל עם הסקין של אורה. קניתי אותו היום, כן, כי שמתי לב שהוא חזר לחנות ואני מאוד רציתי לקנות אותו והיה לי מספיק ויבקס, אז קניתי אותו. טוב, אז בואו נעבור לרנקד. אוקיי, אני פלטימום 1.34%, בואו נעלה לפלטימום 2 סולו. אוקיי, אל תשכחו לתת בסאב, לפרגן בלייק, קוד פישי בחנות. קוד פישי, מעולה, תודה רבה חברים. כפי שאתם יודעים, עוד מעט פורים, ורציתי לשאול, תכתבו בתגובות למה אתם מתחפשים. למה? כי אני הולך להגיד לכם עכשיו למה אני מתחפש. אני מתחפש לפיקאצ'ו ענק מתנפח. כמו פיקאצ'ו ענק, כאילו מתנפח כזה. כמו התרנגולת שאתם זוכרים שהיא יצאה בתחילת הצ'פטר מהפמילי גאי. אז כמשהו כזה. אז טוב, אנחנו עכשיו במסך טעינה, אנחנו הולכים להיכנס עוד מעט. אני מקווה שנצליח כמובן להגיע לרנק של פלטימום 2. ואני מקווה שהמשחק הזה יהיה טוב. אוקיי, נו יאללה, מחשב איתי. מה אני רואה? איזה מחשב איתי. נכנס. אוקיי, אנחנו בפנים. אני אומר שבואו ננחת במקום די שקט, בלי כל כך הרבה אנשים, וננחת פה. אוקיי, בדיוק פה, סבבה. אוקיי, סבבוש. טוב, אנחנו מחכים לנחות. כן, אני אשכרה כבר פלט. אוקיי, סבבה. אז שכדאי שנצא, כן? אוקיי. יאללה, מורידים סימון, ואם אני לא טועה, אם אני ממש לא טועה, אוי לא, למה כל כך הרבה אנשים לוחתים פה? עזבו, אני לא לוחת שם, אני ישר טס להר פשוט. האמת שאתם יודעים מה, אני אפילו לא טס להר, לא משנה, אני אטוס להר. בואו ניקח קצת מאץ, ממש טיפה. אוקיי, סבבה. אנחנו הולכים. כן, נראה לי להר הזה נלך, ופה ניקח את התיבה. אם תהיה פה כמובן. כי וואלה, אני מקווה שתהיה פה. אוקיי, ניקח פה טיפה. כאן. ניקח פה את האבן הקטנה. סבבה, אני מקווה שכן. זה כל כך עוזר לי עכשיו. פאמפ ירוק, באמת זה כל כך עוזר לי עכשיו. וכמובן מיניס. אוקיי, אנחנו נמשיך בעלייה על ההר. כבר רואה המון אנשים מתים. כבר אשכרה 66 אנשים, וזה רק הזון הראשון. 64. טוב, סבבה.
אני אומר בואו נלך לאזור הזה. למה? כי אני זוכר שיש אמורות להיות פה שתי תיבות. הנה, אפשר לסמן נראה לי. זהו, אני לא יכול. אוקיי, מה אני רואה? למה יש פה אבן? כאילו אבן רגילה בלי שלג. הרי זה על האזור של השלג, לא. אוקיי, SMG סבבה. אין סיכויות, זה סנייפ, די, אבל הוא בלי כוונת. טוב, ניקח פה. כן, ניקח פה את הביג. ומפה ניקח את המטל רק. יש לי טיפה להגיב. אוי אוי אוי, אני 40 FPS. טוב, סבבה, אני 60. זה גם לא כזה טוב. 60 זה, תמיד זה FPS די רע, כי אמור ב-60 FPS אמור להיות לך להגיב. אוקיי, בריק אני כבר פול, צריך רק עץ. למה זה חצבתי? אוקיי, סבבה. נשאר לי 4. בואו נראה כמה האבן הזאת מביאה. תסתכלו, אבן כזאת של 400 מביאה לי 60 מצ. 60. קולטים זה המון. נראה לי אני אלך לבוס. כן, אפשר את האמת. אוקיי, עץ אנחנו כבר לא פול. די, מה, אני צריך לעלות עד למעלה, עד לצ'סט הזה. לא נראה לי אני אשתמש בשוקוויב, לא? כן, עדיף שאני אעלה ברגל. סליחה. סבבה. מה זה? אוקיי, זה הסקר. לא הסקר. זה היה חדש. נראה לי שאני יכול לקחת את זהוס, לא? כן, האמת שאני יכול, אבל... מי עוד יורה בי? אוקיי, צ'סט. יש פה לנצ'פד. איפה הבן אדם הזה? חייב כוונת. הוא הורג את זהוס? לא, אין סיכוי הוא הורג אותו. מת. הרגתי את זהוס. סבבה. לוקחים פה את הכנפיים שלו. דופקים ביג. עם איזה כוונת זה? אוקיי, סבבה. סנייפר אני רק חייב כוונת. אוקיי. Zeus's wrath is upon you, and
doom is on the horizon. אוקיי. נראה לי אין You לנו must מספיק prove the ללכת worth לשם. of humanity to Zeus and the guardians of Olympus. Before the skies turn black. מה אני שומע? Finally, a fate worth foretelling. I do love a tragedy. לא היה פה בן אדם? Let's get you started. הנה! טובה, יאללה בואו. סבבה, מיניז מהר. אוי לא. אוי לא. הבוטים האלה מורידים המון. תקשיבו, הבוטים האלה מורידים המון. לא, זה לא מצליח. הבוטים האלה מורידים המון. הבוטים האלה אשכרה מורידים המון. אני אעדיף את זה. יש, סוף סוף. סבבה, פאמפ כחול. 2 ביגים. וסנייפר עם כוונת. אוקיי, יש לנו 2 מדליות. רגע, אני פול. סבבה, היו כבר 11 אנשים, אני אומר שאני אלך את זה קאמפר. למה? כי אני רוצה לעלות. לא בדיוק קאמפר. אני אומר שלא נריב עם אנשים. יאללה, אני חושב שלא נריב, כדי שלא נריב. אני אאסוף פה 50, טוב זה יפה. אני אצטרך להרוס את זה. 10 אנשים כבר. טוב, יאללה, גוד ביי, הלכתי ללוטלייק. איי.
מי ניסה לצלוק בי? מאיפה עוד? זהו 122 אח גוד ביי, יאללה אחי, גוד ביי, מה אתה רוצה פה? אוי, גם פה יש אנשים. אני רואה כמה אנשים. חבר'ה, כמה אנשים? זה לא הגיוני, כמה אנשים? כולם עליי. מה אני רואה? סבבה, עלינו 17%. זה די משחק היה סבבה. טוב, אנחנו יוצאים ללובי. סבבה. אז זה היה הסרטון להיום. אל תשכחו לפרגן בסאב, לפרגן בלייק, קוד פיש בחנות, ויאללה ביי.